דבר מעניין שאנשים לא יודעים, בכל החודש, בכל חודש אלול בקרוב, מתחילים את תקוע שופר, בעזרת השם. אז כל החודש זה מנהג שמובא בהלכה. ראש חודש זה יותר מכל החודש. כי לשון פרקי דרבי אליעזר, לכן התקינו חז"ל. כי כל החודש זה בשביל לערבב השטן, בשביל להתעורר בתשובה, אבל בראש חודש אלול זה מכיוון שהיה אז, שהיה טעות עם העניין של העגל, ואז רצו שידעו בדיוק מתי משה רבנו יורד, והתחילו ותקעו בראש חודש אלול, מתי משה רבנו עלה להר, וכתוב על זה, עלה אלוקים בתרועה שהשם נתעלה בכל השופר הזה, ולכן לשון פרקי דרבי אליעזר שזה חז"ל, הוא אומר לכן, התקינו חז"ל, שיהיו תקים בכל ראש חודש. אתו מוסיף בכל החודש, אבל בראש חודש זה ממש תקנת חז"ל, שזה מעניין שזה לא מובא בהלכה, זה מרן לא מביא את זה, כי זה לא בגמרא, אבל זה כתוב ואין לומדים מדברי אגדה. אבל למעשה זה תקנת חז"ל. השם יעזור שנזכה לחזור בתשובה ונזכה לכל הישועה.